מתי הבנתי שאני רוצה להיות זמר? מגיל 10. אני כל החיים שר, אבל מגיל 10, כאילו, הייתי הולך ברחובות, הייתי שר לעצמי. איך היה להופיע עם הודיה? היה מושלם, בחורה מהממת ברמות, אחת הנשמות הטהורות שפגשתי. הבנתי שהרבה רוצים לדעת בין כמה אני, אז אני בן 21. האם יש לי חברה? אין לי חברה כרגע, אני רווק, אבל גם לא מחפש, כרגע אני מתמקד במוזיקה. את הלב למלא בנות עכשיו. צלם אותו, נו. תברך אותו. שיהיה, בא. שיהיה בריא, שיצליח. אמן. ושיכיר תוך תאחונה. יאללה, עכשיו תמונה. תסתכל, תעשה. היית בא לי בלילות, מתחנן לשבור לי את הלב, עד שתעלה לנו השמש. כשהלכת אז התחלתי לעלות, ובא לילות, אתה שובר לי את הלב, נשמע לשם את לא חוזר.